ביום שישי הותקפה הספינה על ידי האיראנים, שבדיעבד התברר שהם טעו בכתובת, אבל בכל זאת אנחנו רואים עלייה בפעולות האיראניות בזמן האחרון. שלום תת-אלוף במילואים יוסי קופר וסר. שלום. לשעבר ראש חטיבת המחקר באמן, חוקר בכיר במכון הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. תגיד, אתה גם מזהה הגברת הפעילות מצדם? זה בא בגלים, היו פעולות מסוג זה כבר גם קודם לכן, אבל אני חושב שכן יש כרגע איזה גל כזה של הגברת פעילות איראנית, שאני מבין אותו כנועד להעביר מסר לישראל ש... יש מחיר לתקיפות על יעדים איראנים בטוריה, וזה חלק מניסיון יותר רחב. זה לא רק התקיפה הזאת על הספינה, אלא גם הירי של רקטות לעבר ישראל מגבול לבנון על ידי גורמים אלומים שכל הנראה קשורים לאיראנים, וגם ההתכתבות הרוסית לימינה של איראן בהקשר הזה, כאשר הרוסים הודיעו במהלך השבוע האחרון על כך שהם יהיו יותר מעורבים ישירות במאמץ למנוע מישראל לתקוף את יעדים איראנים בטוריה. כל זה על רקע איזושהי תקיפה די נרחבת, כל הנראה שמיוחסת לישראל בשבוע שעבר, שבמהלכה כנראה נפגעו גם פעילי חיזבאללה ופעילים של משמרות המהפכה האיראנים, וזה כנראה יצבן את האיראנים מאוד. כן, מה ישראל צריכה לעשות לדעתך כשהיא רואה את הפעילות הזאת? דבר ראשון, היא צריכה להמשיך לתקוף יעדים איראנים בסוריה, ולמנוע מאיראן להתבסס שם, כי זה דבר שהוא החשוב ביותר. למנוע מאיראן להעביר ציוד מתקדם לחיזבאללה דרך סוריה. ככל הנראה, התקופה האחרונה הייתה קשורה למאמץ הזה. שתיים, אם אפשר לגייס מערכת בינלאומית, המערכת הבינלאומית להרתיע את איראן, זה מצוין. אנחנו רואים שלפי התגובה האיראנית, החפשות האיראנית להודיע שהם לא קשורים לטיפה, למרות שכולם מבינים שהם כן קשורים לטיפה, הם חוששים שהפעולה הזאת תגרום לאיזו התגייסות בינלאומית נגדם. כן. לא כל כך בגלל התקיפה על יד שהוא הולך לישראל, אלא בעיקר בגלל שנהרגו במהלך התקיפה הזו אזרח בריטי ואזרח רומני, ולכן הם מודאגים. אבל אני לא חושב שיש להם לדאוג יותר מדי בהקשר הזה, מפני שהמערכת הבינלאומית מאוד צלחנית לתתיהם. כן. ודבר שלישי, ישראל יכולה לבחון גם אפשרויות פעולה נוספות, כמו שם נאמר על ידי ההנהגה הישראלית, תיבחנה בזמן ובמקום המתאים. ישראל יודעת כל... מה למשל? ישראל יודעת לפעול מול יעדים איראני בדרכים מגוונות, לפחות על פי פרסומים זרים. כן. ולעיתים לא רק, גם מעבר לפעולה בסוריה, ישראל יודעת גם לפגוע ביעדים ימיים איראניים, לפי המיוחס לה, וגם יודעת כמובן להפעיל לנטי סייבר נגד איראן, גם על פי המיוחס לה. ולכן כל הדברים האלה עומדים על הפרק, אם רוצים להרתיע את איראן. כן. תגיד, קרב ה... לא יודע איך לקרוא לזה, נגיד, קרב הקיצות הזה, ההדדיות, את מי הוא משרת כאשר אנחנו יודעים שארצות הברית של ביידן מנסה עכשיו להוביל שוב מחדש, להניע מחדש את הסכם הגרעין עם איראן? זהו, עכשיו היא לשרת את יעדיה של ישראל בהקשר הזה, כי אני חושב ש... יש ויכוח לגבי השאלה מה הם היעדים של ישראל. כן. אבל אם היעדים של ישראל להביא את האמריקאים, להפעיל לחץ כבד על איראן, ולא לחזור להסכם הגרעין, אלא לצוף למנף את הלחץ הזה כדי להשיג דברים יותר משמעותיים, אז כל ההתנהגות האיראנית משדרת מצוקה, משדרת לחץ, משדרת גם את היכולת מצד שני להזיק, ולכן אם האמריקאים רוצים לטפל בבעיה הזאת, הם יכולים להבין שישראל יכולה להלחיץ את האיראנים, יכול להבין שהאיראנים לחוצים גם מסיבות אחרות, ולא קשורות לישראל, כמו כל המצב הכלכלי הקשה שבו הם נתונים, ושיש להם הזדמנות פה במקום לחזור להסכם הגרעין הגרוע, כן. לנסות להפעיל לחץ על משטרו של חמנאי, שעכשיו גם מלווה בראיסי, כן. שנמצאים במצוקה בתוך איראן, כדי להמחיש להם שהדרך לטפל במצוקה זה להסיר את הסנקציות, והדרך להסיר את הסנקציות זה לקבל הסכם אחר מאשר ההסכם בהחלט. הקודם. האם האמריקאים אכן ילכו בדרך הזאת? כשאני מכיר את הממשל האמריקאי הנוכחי, ככל הנראה לא. הם ימשיכו לנסות לאחל את פניהם של האיראנים כדי לשכנע אותם לחזור להסכם הגרעין הנורא והבעייתי. טוב, נחיה ונראה. תת-אלוף במילואים יוסי קופר וסר, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה.